מה קורה חברים? כאן עומרי, והיום אנחנו בסרטון דרגון בול. אנחנו נתחיל ב-PvP מול בן אדם כנראה טרייבר. מה זה? מה זה? נראה לי קיבלתי פתיחות. אני עומד לעשות PvP מול חבר שלי. מבין אותו, בואו נראה אם הוא יאשר. אני חושב שהייתי עושה לנהל לנהל. אולי הוא מחובר, אני לא יודע. הוא יאשר לי. הנה, זה עולה, וכנראה הוא יאשר לי. בוא נתחיל איתה. הלוואי שהייתי יכול לומר לו לעשות את הדמות החוטרה ירדיות שלנו. טוב, מקווה שהוא לא שם את הדמות החוטרה ירדיות שלנו. טוב, ואותו עם החרב. הוא משחק הרבה יותר ממני מטורף. מה אני עשיתי רע בחיים שלי? די, תגידו לי מה אני עשיתי בחיים שלי. למה הוא חייב להיות מעצבן כל כך? מה שהייתי יכול לומר לו שזה מעצבן אותי שהוא שם דמויות טריירדיות. די. בטח הוא הביא את אח שלו לצפות בו. ואם אתם שואלים למה קוראים לו לאירה, זה שהוא כתב טלוויזיון. אומני קאצו. מה זה? למה זה לא למה זה אני לא מבין איך הוא עדיין יש אוי הרב本当の勝負だהרביץ לי הרביץ גם לא יש את המחויות אני מדבר גם לא 자꾸 아센 예, 나는 진짜 못해. וכמובן שיש. למה לא לעשות את זה? אוי, סליחה. סליחה, אני ממש מצטערת. אתה תאהב את זה ממש, תקשיב. חבר שלי, אתה תאהב את זה.
אבל מה? אבל מה עם המשחק הזה? יואי, שוב יפה. מה? למה זה לא הביא? למה זה לא הביא אותי? זה עכשיו אותי. לא! אבל הרצה אותנו. מה זה? למה זה לא עושה? לא! זה לא עושה לי. בלנק. אחרי זה, שינה את זה. בקפה שינה את זה. לא. לא מדדי. אוי. מה זה? מי זה תחליט? יו! עכשיו מה זה? טוב, הוא מת. יוקו. יורי סויקו. תביא לא יכול להחליף גם למוד אחרים. מה לעזה? טוב, מה אכפת לי? להרוב לי את ההגנות שלי. יש לי. 俺の番だ。オラが決める。はっふっはっはっふっ。倒してやる。行くぞ。מה זה? למה לא עשית מענה עכשיו? למה לקחת אותי? זה לא הרג אותי. תודה. תרביץ לי בקפה. אבל מה? מה עם המשחק? תודה. תודה לחיים מכיר את הספר, רוצה בית ספר, למורה שלי, למנהל. אבל מה זה המשחק הזה? אבל יש לי להגיד מטורפים, אני לא רוצה את זה. אני לא מת, הוא איכשהו אני לא מת. これ以上はもうやめとけ。 כנראה נגמר הזמן. טוב, הוא קצת עצבן אותי שהוא שם דמויות טובות, אני אצא מזה, כי אני עושה זה. לא מצלתי. טוב. נתראה בסרט הבא. דרגון בול!